את ההקלטה. שלום, ברוכים הבאים שנה ד', איזה בסה שאתם לא כאן. הייתם לפחות יכולים לראות את המרצפות החדשות והיפות שעשו לנו בבניין בזמן שאתם הייתם בבית ספונים מאחורי מסכי הזום שלכם. המון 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 מזל טוב על סיום הלימודים. אני יודע שיש עוד קצת בחינות ולחלק מכם יש עוד איזה חצי סמסטר לפני ההתמחות, לרובכם אני מבין שלא. אני זוכר את המחזור שלכם, דווקא זוכר אותו היטב, בניגוד למה שאמרו חלק מהאנשים קודם, כמחזור באמת באמת נפלא שנורא נורא נורא אהבתי ללמד אותו. מי שקיבל אתכם זה היה עדיין גדי בתור דיקן, אני צודק או שזה עוד היה? צודק, צודק. כבר הייתי אני? זה כבר הייתי אני, טוב, נו, בסדר, אז... אתה? מה? ככה מאותתים לי פה, מעבר למסך, עם הסימונים שלו, וואו, זה אומר שאני כבר ממש זקן בתפקיד, אני צריך לעזוב אותו. שמעתי יש בחירות לרקטור, אורן. תודה גאל, תודה, באמת, כן, תאחל, תודה. אני רוצה באמת בשם כל הסגל האקדמי לאחל לכם, א', שתהיה לכם התמחות כיפית ונורמלית. תקופת ההתמחות זאת התקופה אולי הכי כיפית בקריירה. אני זוכר אותה לפחות בתור התקופה הכי כיפית בקריירה. תמי עושה לי פרצוף מול העיניים, וזה די מוזר, כי עשינו בערך את אותה התמחות. אני זכרתי אותה בתור התקופה שבה אתה עושה המון המון דברים ויש לך אפס אחריות, ולכן אתה יכול לעשות אותם בצורה זה הכי מעניינת, וזה עוד לפני כל המחויבויות בדרך כלל לפני כל המחויבויות המשפחתיות ואחרות שמצטרפות לחיים, לכן מבחינה מקצועית זאת נראית לי התקופה, אני זוכר אותה לפחות בתור התקופה הכי כיפית, וכמובן שלפני זה הקטע הקטן הזה של הבחינות, אני בטוח שתתמודדו איתו. לפני שאני מעביר את השרביט לנציג הסטודנטים, מישהו מהסגל רוצה לומר, אבל ממש בקצרה, משהו? פאינה רוצה לומר שהיא אוהבת אתכם. אז... כולנו. נכון. אז אני שמח מאוד להזמין את נציג הסטודנטים, את איתי רגב, לדבר. איתי, בבקשה. ערב טוב לכולם. אז כמו שאמרנו, אני לא חושב שהתחלנו שם את התואר אי שם לפני 3.5 שנים, מישהו חשב שטקס הסיום שלנו יראה ככה. באמת קרו הרבה דברים ב3.5 שנים האלה. 3 או 4 מערכות בחירות, תלוי איך סופרים, איזו מגפה עולמית קטנה. כולנו עכשיו לומדים מהבית או מלמדים מהבית. אבל מעבר לזה, גם ביקום שבו כל ה3.5 שנים האלה עברו רגיל, קרה משהו משמעותי, אחרי פסקי דין רבים, מאמרים רבים, הרצאות רבות, כמעט סיימנו את לימודי המשפטים שלנו, את הלימודים לתואר ראשון, ויצא לי ככה בשבוע, שבועיים האחרונים, הייתי ככה במצב רוח נוסטלגי, יצא לי להיזכר ככה בשנה א', בהתחלה, וכשנזכרים בהתחלה וכשעוברים את הסוף תוך כדי, אז שמתי לב באמת שמהשיעור הראשון ביום אוריינטציה עם החונכים עד השיעור הכמעט אחרון בתואר שמסבירים לנו על הליווי האישי של המתמחה בזמן הבחינות לשכה הבאות עלינו לטובה, אם יש דבר אחד שבאמת באמת ניכר לי כשאני חושב על הלימודים, ואני בטוח שכל החברים שלי יכולים לחתום על ההצהרה הזו גם, זה הליווי האישי, הליווי האישי והיחס האישי שהיה פה בפקולטה לאורך השנים. בית חם, זה אולי קצת קלישה, אבל באמת שהפקולטה הזו הייתה לנו כמו בית חם במשך 3.5 שנים, וזה אפשר לנו באמת לא רק לעבור את הלימודים וללמוד את הידע המשפטי, אלא גם לעבור תהליך אישי שבאמת אני בטוח שכל אחד מהסטודנטים שיושבים כאן ערב יכולים להגיד, בלב שלהם שהם לא אותם אנשים שהם היו כשהם נכנסו לפקולטה, ולא רק כי הם יודעים משפטים יותר טוב, אלא גם בגלל התהליך האישי שהם עברו כאן. וזה יתאפשר באמת בזכות היחס האישי, המענה האישי, באמת המעטפת החמה שהפקולטה הזו העניקה. זה לא היה אפשרי בלעדיכם. אז
באמת לכל חברי הסגל, כל הסגל המנהלי, קלינאים, כל גורם שהוא בפקולטה, אנחנו רוצים להגיד תודה ענקית מקרב לב על כל מה שלימדתם אותנו, על כל מה שהראיתם לנו שיש לנו עדיין ללמוד, על כל פעם שעניתם למייל, על כל פעם שסייעתם, על כל פעם גם שרק הקשבתם. זה לא תמיד היה קל, במיוחד בשנה האחרונה, כל המעבר לזום תוך כמה ימים בלבד, הבחינות ששינו את המתווה כמה פעמים תוך כדי, עשינו הרבה דברים on the fly, מה שנקרא, אבל זה לא היה אפשרי בלעדיכם. באמת, כל מה שהשגנו בתואר הזה, כל התהליך הזה שעברנו, לא היה אותו דבר בלעדיכם. אז אנחנו רוצים להגיד תודה ענקית הערב, ולכל החברים למחזור, זה באמת עצוב שאנחנו לא יכולים להיות ביחד עכשיו, לא רק בגלל המרצפות החדשות שאנחנו מפספסים בפקולטה, אז אני באמת מקווה שנוכל להתראות כמה שיותר בקרוב, ולפגוש אחד את השני ולהיפרד כמו שצריך, ויש באמת עוד את הבחינות, לחלקנו יש עוד סמסטר או קצת, יש עוד התמחות קטנה, בחינות לשכה בדרך, אבל חוץ מזה אני מקווה שנתראה ממש ממש בקרוב, תודה לכם. אני מסכים איתך לגמרי, מקווה גם כן שנתראה בקרוב, ושאת הטקס סיום שלכם אנחנו נעשה בטריבונות כאן עם אנשים, ולראות אותם אחד עם השני. לילי, כמה זוגות המחזור הנפיק? אתה יודע שאני חשבתי על השאלה הזאת ולא היה לי נעים לשאול אותה? לקשיש מותר. איתי, אתה, יש לך הערכה? האמת שלא, מודה שלא. תודה רבה רבה. מה? בזום זה יותר קשה. שוב, תודה רבה על הדברים המרגשים, ולילי, השרביט הולך אלייך להציג את המצגת? ואני ציפור זקנה נשארתי בקן מקווה מאוד שהכל יהיה בסדר תמיד ידעתי שיבוא היום שפה צריך להיפרד אבל עכשיו זה ככה לילי נקטע? שבא לך רק אל תשכח יש נשר בשמיים קור לך אפילו המצגת נרגשת טוב, תדמיינו את השיר ברקע. אפשר לשיר. יש זוג, נכון? זה הזמן לשירה. נכון, אפשר לשיר. לילי, את מצליחה את האניות? אבל עכשיו שבא הרע
תודה רבה ללילי על המצגת הנהדרת. ולסיום, תמי, תמי, את מפעילה? כן. טוב, אז גם אנחנו הכנו לכם משהו קטן, וכיוון שלא ראיתם אותנו כל כך הרבה זמן בלייב, אז רצינו לראות שאתם עדיין זוכרים איך אנחנו נראים, ובואו נראה אם תצליחו לזהות אותנו. אז אני מזמינה את כולם להצטרף לקהות שלנו. נכון, זה מפתיע אתכם שאנחנו עושים קהות לסיום לימודים שלכם? אורן שבר אותנו. מה? אורן שבר אותנו עם הקהות. ממש. המצחיק הוא שהשנה לא עשיתי. אז הנה, בבקשה. אורן, אתה גם יכול להשתתף. כן, נדמה לי שגילו לי את התשובות. המרצים יכולים, כולם דרך הטלפון יהיה לכם יותר קל, כי אז אתם יכולים לראות על המסך את השאלות, ובטלפון את התשובות. אז אתם מוזמנים. דרך הטלפון לקהות. בדיוק, בגוגל קהות, ולהוסיף את הפין שלנו. מעולה, אני רואה שאתם נכנסים כבר. אהרון ברק הוא תמיד מגיע לקהוטים. אין, אם יש מישהו שמשתתף... הוא גם ידע את כל התשובות. לפעמים כן, לפעמים לא, אבל מגיע תמיד. ואני חשבתי שרק זה בקורסים שלי. לא, לא, הוא עקבי לכל קורס, בכל אירוע. בואו נראה אם זה יגיע גם אחרי שהמחזור הזה יסיים. טוב, ניתן עוד כמה רגעים. אתם ממשיכים להצטרף, אז אני אחכה עוד קצת. כמובן שמי שמגיע ראשון בקהות הוא מצטיין המחזור. בדיוק. פלפלת. אין פה פלפלת. הדבר היחיד שפועל... בקום ראשון יקבל קפה בפלפלת כשהם יחזרו. משלוח של סלט. ארומה ואיך קוראים לזה? פאביוז. פאביאנו, פאביאנו. יש גם פלאפל כזה. אוי, נכון, אז מגיע לך מנה. איפה יש פלאפל? נראה שזה כבר לא יהיה נוצד. קיבלו שוברים, אורי. טוב. נראה לי שאנחנו די מוכנים. מוכנים? Go for it. רגע, בעצם אני רואה שהצטרפו הרגע עוד. טוב, יאללה, נתחיל. אז היכונו. אני ידוע בתור, ביכולת הניהול שלי, אני חובב סטטיסטיקה, אני אוהב להשתמש בטכנולוגיה בשיעור, וכל התשובות נכונות. מי זה? אתם גם צריכים לנחש מי זה, וגם לדעת עליו הרבה מאוד דברים. וואו, השקעתם. נכון מאוד, זה אורן כמובן. יפה וואו. מאוד, כל התלמידים והחברי הסגל שזיהו. וואו, היית חמוד. אורן! כל הכבוד. אמרת כמותר! יופי, אורן. היתרון, אני מקווה שהיתרון לא יישמר לאורך זמן, אבל זה תלוי רק בכם. אוקיי, true or false, אמת או לא אמת, תתנהגו יפה, אני נותנת אישור התמחות. מי נותנת אישור התמחות? שבצ'אט יכתבו מי זה, מי זו במקרה הזה. נכון, אתם יכולים. יפה מאוד, כמובן, זאת אורית. ואורן, טוב, תקשיבו חברים. איזה ביקן תחרותי.
חושבת שהוא יפסד. אני אף פעם לא הצלחתי לנצח בקהות, נו, יש לי הזדמנות. נעביר את הקהות, זה קצת מקשה על הניצחון. כן, אבל לא, השם שלי מתחרז עם הקטן, דברן, שמר ותעודה. כן, מי זה? ועם מה השם שלו מתחרז? מייגאד. זה איתמר, כמובן. יפה, אני רואה שלא רבים ידעו, אבל זה איתמר. אז עם מה זה מתחרז? אני לא רוצה להגיב על המצב הלוח, אבל אני רואה שיש, שעומר מזנב, מזנב באורן. אז בואו נראה מה... גם השופט גורוסקופ. נכון. השם האמיתי שלי הוא אלדד. אמא, התשובות אחרונות. אולי אלדר. מה אתה אומר? זה אלדר, כמובן, שידוע לפעמים בכינויו אלדד או אלעד, או כל מיני אפשרויות נוספות, אז לא נקרא אלדר. כן. אוקיי, תמשיכו לנסות, לא להתייאש. אני כותבת על שוויון בעבודה, פילוסופיה ליברלית, מונופולים או אנשים עם מוגבלות. מי זאת? נלך על מונופולים. מה אתם חושבים? נלך על מונופולים. וואו, טוב, אז קודם כל זה הרוב צדק, זאת אריאן כמובן, אבל יש פה גם כל מיני, הייתו פה הטעיות לכל מיני כיוונים, אבל זאת אריאן. חוכמת ההמונים. אשכנזיה כלשהי. יש גלגל הצלה? סגית, את היית כאילו, זה, את היה לא... המסיעה, כן. עד שיראו את התמונה שלי ו... נכון. לא, פניה הייתה... זה היה הניסיון פה. טוב, בסדר, הלאה, אנחנו עוברים הלאה, ובואו לא ניתן לאורן לנצח, כאילו, לא שיש לי משהו נגד אורן וזה, אבל בכל זאת. לך יש לך. מעולם לא לימדתי מקורות. סדה, תורת המשפט, או אף תשובה אינה נכונה. זאת אומרת, לימדתי את כל אלה. מי שלא מזהה את זה, באמת. זה קל. נכון. לא, והסיכה הזאת פשוט הורסת. למות. נכון, אורנה לא לימדה אף פעם תורת המשפט, אבל אני ממליצה לך לנסות, זה אחלה קורס. אני עליתי בזכות השאלה הזאת 14 שלבים. יפה. רגע, אבל מי זה נונה מסתורית? אני. נועה, כל הכבוד. יפה מאוד. אורן, כל הכבוד. יפה מאוד. אוקיי, בואו נראה מה קורה הלאה, יש לנו עדיין עוד יותר מחצי, אז אנחנו ממש בסדר. אני הראשונה שתדברו איתה בפקולטה. רמז, עוד לפני שהגעתם לפקולטה כבר אתם תדברו איתה. או שלא, אם זה שגוי. או שלא. נכון, נכון. נכון מאוד. יפה, זאת בר, וכל מי ששוקל תארים מתקדמים אצלנו, וככה גם מוזמנים לדבר איתם. אוקיי, בואו נראה. אני מילאתי את התפקידים הבאים. דיקן, חבר ועדת סל התרופות, ראש המוסד, כל התשובות נכונות. וקיבלנו אישור מיוחד להקרין את התמונה הזאת, אמנם בטשטוש קל, אבל... אישור מהמוסד. בדיוק. זה כמובן גדי שלנו. שני אנשים אמרו ראש המוסד. מתאים לגמרי. הוא יכול היה להיות, בזה אין לנו ספק. נכון, הצלחנו להפיל אותם בתשובה המתאה.
הקמתי צבא של בוטים ברשתות החברתיות, האם נכון או לא נכון? מלא, מי זה? זה נכון. אני יודע. מי משוויץ? טל, זה אתה? שלא רק שהיא לא הקימה הצבא של בוטים, אלא היא נלחמה בצבא של בוטים, זאת דלית שלנו. אוקיי, ואורן עדיין בראש, אבל... אבל צמוד עם גרוסקוב. בית עליון אחד לפחות נמצא די צמוד אליו, אז אני מעולה או מעולה בהקשבה, מסגור מחדש, סיעור מוחין, או כל התשובות נכונות. כל התשובות נכונות זאת דנה, ומי שלא יודע מה הקשר בין מסגור מחדש הקשבה וסיור מוחין, סימן שהוא עוד לא עשה קורס גישוב, וזה ממש, ממש ממש מומלץ. אז זאת דנה בתמונה שזוכה בתוך התמונה הגדולה ביותר בקהות. אורן עדיין מוביל, אני לא יודעת, גרוסקופ, אתה לא איתנו? וואי, ליליה, הסאונד שלך אכזרי. כדאי להתייעץ איתי, ולא רק בעברית, האם נכון או לא נכון? למה שזה יהיה לא נכון? תמיד כדאי להתייעץ, ותמיד, בכל שפה. זה נכון כמובן, זאת הדיה, אני מקווה שלפחות חלקכם כבר מכירים. יפה מאוד, אנחנו עדיין בראש עם הדיקן. זה לא מרגיש הוגן. בשיעור שלי תוכלו ללמוד על חיסונים, בדיקות, תרופות, או אף תשובה אינה נכונה. יותר ברור מהתמונה של אורנה. זה הכי קל. אבל חבוד. אני מכירים את הילדים. נכון מאוד, זה יהודה, וזה תרופות, יפה מאוד. ואם מישהו יודע להסביר גם את ההבדל בין תרופות וסעדים, בכלל. בונוס, בדיוק. טוב, יפה, אנחנו עוברים הלאה. בקורס שלי יש סיכוי שתעשו את הפעולות הבאות. תגישו בקשה דחופה לבית משפט, תקליטו פודקאסט, תכתבו שיר בספוקן וורד, כל התשובות נכונות, וגם יש כנראה עוד תשובות נכונות רבות. מי זאת? את טובה בלהסתיר את התשובה הנכונה. כמו שאומרים לילדים, המטרה היא לא לנצח. נכון. אה, באמת? ליהנות, ליהנות מהדרך. אני יצאתי מהקהות הזאת. אני חושבת שכאילו זה ההוכחה שהיה יותר כיף להכין מאשר להשתתף, אבל בסדר. ואני גם סופר, ולא סתם. עוד תמונה מאוד מאוד ברורה, אני גם סופר, האם זה נכון או לא נכון, ומי זה? אין פה בצ'אט אמירות מי זה. זהו, אתם מזהים מי זה בכלל? אני לא מגלה. תשאלי אותנו מי זה, אז נגיד. הרקל. יונתן, זה קל. נכון, זה יונתן, ומי שעוד לא קרא את הספרים, מיד לנצל את הסגר כדי להשלים זה, אנחנו פקולטה שמצטיינת גם בספרות, לא יודעת אם אתם מצטיינים, אבל אנחנו מגדלים פה משוררים וסופרים. האמת שסיפור מרתק. כן. אז אוקיי, כדאי לגופים הבאים להיזהר ממני. פייסבוק, גוגל, מייקרוסופט, כל התשובות נכונות. נכון. יודה. לא, רק פייסבוק, רק פייסבוק. בעיקר. נכון מאוד, וזאת מיכל, כמובן.
אוקיי? יפה מאוד. הדברים הבאים מעצבנים אותי. אי שוויון, טקסט שלא מיושר לשני הצדדים, סימני קריאה! כל התשובות נכונות. מי מזהה? פיינה. נו, מי מזהה? פיינה. זה לא פיינה. מי אמר פיינה? אני, את תעמודה. פיינה, אתה לא... לא בכיוון. לא, זה הרן. הרן. הרן? כן, בימים כל כך מתוקים וצוחקים. משהו, משהו. אוקיי, בסדר גמור, לא יודעת, הסקורבורד שלנו מאוד משעמם, הדיע, אני רואה שאת ככה מתקרבת לאט לאט, יפה מאוד. השתלבה יפה, היא מזהה הכי טוב. מה? השתלבה יפה, היא מזהה הכי טוב. ממש, נכון. טוב, תמצאו אצלי בחדר. בירה קורונה, כתר מזהב, מטטה, כל התשובות נכונות. ובוא נוסף שיודע למה יש בחדר מטטה. אה, קר גם. גם פה ילדים. למה יש בחדר מטטה? מחשפה, לא? נכון. זאת בילי, ויש לה בחדר בירה קורונה שהייתה שם לפני, כתר מזהב כי זה, ומלא דגמים של מחשפות וגם מטטה. צריך לציין שעל הבירה יש חשת מדבקה... לשמור מרחב. בדיוק. ומסכה על הדגם של המחשפה. אוקיי. והאם נראה מהפך פה בקרוב? תגיד, שמל, שמות חדשים. היא תומכת נלהבת בלימודים בהפרדה מגדרית. מי זאת? מזהים? רק לפי השאלה. אז פה מזהים לחלוטין. כן? לא, לא, דווקא אני לפחות. אז כמובן שזאת נויה, ולא רק שהיא לא תומכת, אלא היא גם כותבת ופעילה במעבר. מוקיעה, מוקיעה. מוקיעה, בדיוק, ומוקיעה. יפה מאוד. יש שינוי בלידרבורד, רגע. לא, למה? נשים. לא, אז תגיד מבקשת לציין שהיא מוצאה עצמה את המקור הרביעי. אבל יש עוד דרך. לינאור, לינאור? לינאור. לינאור ושובל, כל הכבוד. אז אותך אני לא רואה. לינאור. כן, את גם מתקרבת. ויש תקווה, יש תקווה, יש עוד זמן והכל פתוח, אתם יודעים. יש לו את השיטות שלו. אמת או שקר? ומי זה? ומה קרה לנמשים? איזה חמוד, איזה חמודי. ממש. תספורת סיר כזאת. נכון. זה חזר, חבר'ה. בעקבות הסגר, זה פשוט הפך להיות כאילו מה שאנשים יכולים... אז בוודאי שיש לו את השיטות שלו, זה אילי החמוד. קרה הפגר, לא מה קרה לנמשים, כמובן. שאלה. הנמשים שם קנו אותי. אוקיי, ואורן עדיין בראש. טוב, איפה אני נמצא? אני ספינת אהבה, אני דג דגים לפרנסתי, אני במשימת ריגול בתעלת סואץ, או שאני יוצא לירח הדבש שלי. אני מניחה שלזהות אתם מזהים. יפו. יפה, אז קודם כל, זה כמובן אלי, וזה משימת ריגול בתעלת סואץ, גם את זה קיבלנו אישור מיוחד, חשיפה ראשונה מהמוסד לפרסם, אבל אלי, אתה תצטרך להגיד איזה מילה או שתיים על המשימת ריגול הזאת. זה גדי אישר לו לפרסם. זה אנשים ממרכז מינרווה למצבי קיצון, הם יודעים. ריגול אחרי פקולטה אחרת? פקולטה מצרית. האמת היא שזה משימת ריגול שהסתיימה בסעודיה, כי הסטיל עלה על החוף הסעודי. אתה ניבדת? הכל אמת. שבועיים לפני רצח סאדאת. וואו. והסיפור במלואו יסופר פעם. אז התפקיד הכי מרתק שלך לא היה דיקן הפקולטה למשפטים בחיפה, אם ככה? לא, לא. זה לרמוד? זה היה ללבוש מדי חיל הים כהסוואה.
אנחנו לא נשאל מה לקחתם כדי להגיע ליעד. ליעד, לסעודיה. חושבת שאת אותו דבר שלוקחים כדי להגיע לכל יעדים. אוקיי, בואו נראה מה המצב הסקורבורד שלנו. אורן עדיין בראש, אני רק רוצה לומר שמי שזוכה בקהות הזה, מקבל פרס להיות דיקן הפקולטה לקדנציה שלישית, אז... וואו, אני הולך לשירותים רגע, בסדר? תמשיכו. זה לא מובטח, זה לא מובטח, מה אפשר להגיד? אוקיי, בין תפקידיי, דיקנית, יושב ראש ארגון הסגל הבכיר, סגנית הדיקן ויועצת אקדמית. רגע, זה מדבר על מה עכשיו או מה יהיה? אתה, יפה כאן. מסגדים בכל השנים. התשובה שלך נכונה מאוד, פאינה. היא אמנם כרגע יועצת אקדמית, אבל בהחלט אנחנו... כל התשובות יהיו נכונות. כל התשובות יהיו נכונות מתישהו. וקרוב מאוד. יפה מאוד. אורן, הדיקן. אני רק רוצה להגיד שאני טעיתי בשתי התשובות האחרונות, אז... באופן מכוון. התחרותיות נשארת. הקהות הזה הוא של המוסד, הוא יודע גם מה אתה חושב בראש ולא רק מה אתה מצביע. מעולה, בסדר גמור. אצלי תמצאו תשובה לכל שאלה בתקנון, אמת או שקר, ומי זה או מי זו? זה או סנדי או אמנון, לא? נכון, תודו שאתם שואלים את עצמכם שאלות תקנוניות כמעט כל יום שדורשות... אמנון. אמנון, מי אתם חושבים? מי עוד? מה? מי חושבים שזה? לא טל? לא, זוהי רות. רות. זאת רות. ממש אבל, טוב, אני לא יודעת איך לחזור, אני לא רוצה לצ'קמק את הקהות, אבל זאת ממש ממש רות. אוקיי. זאת הייתה פשוט טעות, כל העניין. וגם סגית. יש עוד תקווה, יש עוד ארבע שאלות. סגית, יש לך אש. והכל פתוח, תראו את זה, יש לך אש. מה איפה תשובה? ולינור גם התקדמה מאוד. ממש, לינור ממש קדימה. לא משנה על מה תבואו לדבר איתי, תמיד אשאל אתכם לאיזו קליניקה נרשמתם. נורא מעניין. וכאילו הערות על התספורת, לאן ילמו הטלטלים היפים, זה מה שאני רוצה לשאול. המעיל האדום. המעיל האדום. איפה הטלטלים, תמי? 1,500 שקל אצל הספר, והסיפור הזה מסודר. יפה מאוד, זאת אני. זה פאה. זה מהעידן של הפאות, לא? כן, אצלי העידן הזה מתמשך. נשייתם. על הדברים הבאים אני לא יכולה לשתוק. אוטובוס לא נגיש, כנס לא מתומלל, מבחן ללא התאמות, כל התשובות נכונות. רואים את המתקן בקיבוץ שם, אני אומר... בתור מומחה לקיבוצים, אני אומר לכם שהמתקן פה זה מתקן קיבוצי קלאסי. הוא לא נגיש, סנדי. הוא לא נגיש, זהו. זאת סגית, כמובן. תמונה מהממת. אורן עדיין... סגית, תראי מה זה. צמוד. צמוד מאוד. עדיין לגמרי בתמונה, יש ביניכם ממש מעט, אז הכל הכל פתוח במאני טיים. מה לא נכון לגביי? אני בוגרת הפקולטה, חולקת חדר, מנהלת, ועושה מבחן לכל בוגר לפני מתן אישור התמחות. מי זאת? מה לא נכון לגביי? מה לא נכון לגביי? זה נכון, זאת שירי, ושירי לא בוחנת כל בוגר לפני מתן אישור התמחות. אולי דווקא, מה אתם אומרים, נעביר איזו החלטה מהירה במועצת פקולטה, ועוד איזה מבחנון קטן. נכון מאוד, זאת שירי, ואתם מוכנים או מזומנים לשאלה? זה לא מצחיק, תמי, זה לא מצחיק אנשים שעומדים לפני, לא נראה לי. טוסון, טוסון.
אוקיי, אנחנו ממש לפני השאלה האחרונה, הצמרת צמודה מאוד מאוד, אז תהיו מוכנים עם האצבעות על המקשים לשאלה האחרונה. True or false? את הטלפון האחד מהכלא, תעשו אליי. איזה מתוקה. לא יודע. לאורן יש פה יתרון, אני חוששת. יתרון לא גר. זה נכון שלאורן יש יתרון. אבל כל מי שאומר את זה סימן שהוא גם... אורן בתמונה? לא, שרון רינגר, שבאמת, אם יש לכם טלפון אחד מהכלא, אני מאוד ממליץ. אני לא יודע מה איתכם, אני לחצתי על התשובה לפני שראיתי את התמונה, כמו ברוב התשובות. לפי השאלה, זה לא לפי התמונה. זה לא... אז נכון מאוד, ובואו נראה, אתם... אני נרגשת, אני לא יודעת מה איתכם, אבל באמת הקליימקס פה מורגש. בואו נראה. אורן, כל הכבוד, אתה מופת לכולנו, באמת מרגש מאוד, לינור. אבל באמת היה לי יתרון לא הוגן, יש להודות, ולכן לינור משובל. הפתעה, הפתעה במקום השלישי, שובל במקום השלישי, איזה יופי, מחיאות כפיים. כל המשתתפים, כל המנצחים, כל הסטודנטים שסיימו כל כך יפה את התואר. גם לנו, ש... מה? היינו פה. וזהו, זהו ממני. תודה רבה רבה לתמי על הכנת הקהות הנפלא הזה. אני מודה שאני... ולאורנה וללילי ולכולם ששיתפו פעולה יפה כמעט. כן, אני התלבטתי אם לשלוח את התמונה שלי בסיר, אבל בסוף לא היה לי אומץ, אולי כשאני אגדל על הסיר. חברות וחברים, אנחנו נורא מתרגשים, אנחנו נורא נורא מצטערים שוב שאתם לא פה, אבל אנחנו נעשה הכל כדי שתהיו פה, כמו שאמרתי, בשנה הבאה, שתהיה לכולכם תקופת בחינות קלה, התמחות נהדרת, הצלחה בבחינות לשכה, ושתגבו הרבה שכר טרחה אחר כך. בהצלחה רבה לכולם. תודה רבה. בהצלחה רבה. בהצלחה. בהצלחה. מברוק. תודה רבה לכם. תגיד לנו מה יש פקולטה? כדאי כבר. אני מקבל כמה החלטות כבר. בוא נעביר איזה משהו, נצביע כבר על הדיקן הערכה, לא? מי שזכה בקאות. אורן, אתה יכול להמציא את זה. אם לא היה כלל חוקתי שמונע את זה, ואם לא הייתי יודע עד כמה אמנון בוועדת חוקה קפדני, אני הייתי מפסיד, הייתי עונה הפוך. איך טוב לכולם, ביי. ביי. אורן, אתה יכול להפסיק הקלטה אם אתה רוצה. נפסיק הקלטה.